אתה יודע מי עושה את קולה של אמא? עודד מנשה. שקרן. כן, בוא נתקשר אליו. אין לי את הטלפון שלי. יש לי. תשתקי רגע, ג'וליה, טוב? You're pathetic, the two of you. קשר אליו, נכין את הקרקע לזה שאנחנו באים, נבחר שירים כבר, נחליט על מה אנחנו רוצים לדבר, כאילו אנחנו רואים לסטקיה. היי, עודדי. היי. זאת מאיה, בצלאל. חיים שלי, אני פה באוטו עם קוטי וג'וליה, אנחנו בדרך לקולה של אמא. אתה עוד מנחה את התוכנית, נכון? לא, לא, חיים שלי, זה אין שלו. אני כבר לא עושה את זה, זה כמה חודשים. עשינו את הפדיחה עם עודד מנשה. אז אנחנו מוסרים לך ולעדן מכאן, עודד, שבת שלום. עודד, אתה יודע שאתה הכי חתיך בארץ, נכון? אני חתיך בעיניי? הכי חתיך בארץ. זה לא נקרא ככה, אנשים הם חמוד וזה, אבל לא אומרים חתיך. תודה כפה, שבת שלום.